המדד אחד על אחד, רעיון עומק, כלכלי, כאן בערוץ כנסת. שלום לראש עיריית אילת, מאיר יצחק הלוי. שלום וברכה. אתה מגיע אלינו כאן למשכן בישורת האחרונה. אי אפשר להגביר את הדרמה בקרב שלכם על המשך הפעילות של שדה דוב. כן, אכן אחד המשברים היותר מורכבים בהם התמודדתי כראש עיר, ואני מכהן כבר 16 שנים כראש עיר. אנחנו נמצאים בישורת האחרונה, ואני רוצה לקוות ולהאמין, כפי שניצחנו בעבר, או כפי שהצלחנו לדחות בעבר את פינוי השדה, ולהזכירך, זה היה אמור להיות באפריל 2016, אני מאוד מאוד מקווה שגם הפעם נצליח להביא את הצדק, את ההיגיון ואת החמלה למחליטים, שידחו את הגזירה הרעה הזו, ויאפשרו לעיר להמשיך לחיות, כמובן בתווך הזה שנמצא את הפתרונות, איך לא פוגעים פגיעה כל כך קשה בעיר ואם בישראל, בתעשייה אתה אומר, שלנו. אתה אומר, מקווה ומאמין, והשבוע גם שמענו את שר התחבורה הנכנס בצלאל סמוטריץ', שאומר שהוא עובד אצל הקדוש ברוך הוא, ואתם קיבלתם כמעט שר תחבורה בהזמנה, מישהו שמעורב כבר זמן ארוך במאבק שלכם, יכול להיות שזה הגיים צ'נג'ר בקרב של תושבי אילת, הכניסה של סמוטריץ' לתפקיד בטיימינג כל כך משמעותי? אני אגיד לך כך, בצלאל, חבר כנסת בצלאל סמוטריץ', השר בצלאל סמוטריץ', מלווה את המשבר הזה מבראשיתו. דרך אגב, הוא עומד אחרי שתי הצעות חוק, שכפי שאתה יודע שאחת מהן עברה הלכה למעשה, והוא גם בקי בנושא משום שבשונה מהרבה מאוד אחרים, בצלאל הוא איש חקר, הוא איש של עומק, הוא בדק. כנראה זה ככה בא מהפלפולים שאנחנו לומדים במדרשות, בישיבות, והוא חקר, נבר ומצא שיש הרבה מאוד צדק במאבק הזה, הרבה מאוד צדק במלחמה שלנו, ולאורך כל הדרך הוא ליווה אותנו באמונה שלמה, ואין שמח ממני שהוא מונה, ואני מאוד מאוד מקווה שחוכמתו והחקר שלו יבואו לידי ביטוי גם בקבלת החלטות, כפי שצריכות להתקבל ממשלת ישראל, לידי ראש הממשלה, שר התחבורה ושר השרים. הולך ונגמר לכם הזמן. אין. עוד שבועיים. זהו. מה אפשר לעשות כל כך מעט זמן? אתה יודע, רואי, שאני נכנסתי למאבק הזה, אמרו לי, אפס סיכוי, זה היה, אני להזכירך שוב, ההחלטה הייתה שהשדה ייסגר באפריל 2016. אף אחד לא נתן שום סיכוי. ונכנסנו למאבק, ואני טוען לאורך כל המאבק, זה התחיל איפשהו בשנת 2014. אנחנו מדברים על קרוב לחמש שנים. ולאורך כל הדרך אמרתי שבסיכומו של יום, אני מאמין שהצדק חייב לנצח. לא ניתן לקחת עיר ולהרוג אותה ולחסל אותה. לטעמי, לא ניתן גם לקחת תשתית תעופתית משמעותית ביותר, ולהחליט שסוגרים אותה בלי שבוחנים. אני רוצה שתדע, ושידעו גם את ציבור הצופים. נכון להיום, המועצה הארצית לתכנון ובנייה, שאני אחד מחבריה, הנחתה את ועדת האורחים לקדם את תמ"א 15-2. זו אותה תמ"א שתכליתה לבדוק פריסת שדות תעופה פנים ארציים משום המצוקה. ואני שואל את כל מי ששומע אותי, האם יש היגיון בזמן שוועדת האורחים יושבת להגיש את המלצותיה למועצה הארצית לתכנון ובנייה, להחליט על סגירת שני שדות, גם הרצליה וגם שדה דוב? ולכן אני אומר, מעבר לשיקול האילתי, שמבחינתי הוא השיקול שבגינו אני נמצא, הוא השיקול שבגינו אני נאבק את מלחמת חיי, אם תרצה, יש כאן שיקולים אסטרטגיים אחרים, אבל אני משאיר את זה לאסטרטגיים שהם אשר צריכים לקבל את ההחלטות. לא בחלת באף אמצעי. הלכת על הדמגוגיה הכי ברורה, ששמת את החולים האונקולוגיים, את חולי הסרטן בפרונט, הכנסת אותם לתקשורת, אמרת אלה האנשים שיפגעו הכי הרבה בקרב התקשורתי, הלכת על הדברים שהם באמת כמו לחתוך בצל ולשים אותו מול העיניים של המשרד. בשבילך זה דמגוגיה, רואי, ובשביל זה אנשים חיים ונושמים. זה לא מדובר בכיפה אדומה או בשלגיה ושבעת הגמדים. אני כל שבוע, אני טס פעמיים בשבוע, משום שאני צריך להיות בירושלים, בתל אביב. אין שבוע שאני לא נפגש עם האנשים האלו בפגישה חיה. זה לא אנשים שבאים מהאגדות. זה לא דמגוגיה, זה חיים. וכשאני נפגש עם אישה, שהיא חולה וסועדת את בעלה שהוא חולה, והיא על כיסא גלגלים מובילה אותו, זה לא דמגוגיה, זה חיים, רואי. אני חושב שהיא מצפה, ובעלה מצפה, ממני, כראש הקהילה, בחרו בי לא לפני הרבה זמן, הפעם הרביעית, יש לומר, כן, כדי שאני אשתדל לסייע להם. זה לא דמגוגיה. זה מאבק חיים אמיתי. עכשיו, זה לא רק, אבל יכול להיות שאותם חולי סרטן. זה לא רק חולים, שנייה, אני כבר אשיב לך. זה גם כלכלה.
זה גם חינוך, זה הכל, זה רקמה שלמה שנשענת על התחנה המרכזית שלנו. אנחנו להזכירך, העיר הרחוקה ביותר במדינת ישראל מהציוויליזציה התל אביבית. אין מה לעשות, את העובדה הזו אי אפשר לקחת ממני, גם לא הנאמנים. אין מה לעשות, אנחנו נמצאים בעיר הרחוקה ביותר, וכשגוזרים את עורק החיים, בלי לתת לנו חלופה, ואם תרצה נדבר על החלופות, כשגוזרים לנו את עורק החיים, אני יכול לעמוד בצד ולהסתכל על החולים. אבל יכול להיות שאותם חולים אונקולוגיים, חלקם אולי הצביעו עבורך, הם צריכים לשאול איך זה שב-16 שנים של מאיר יצחק הלוי, כראש עיריית אלעד, הוא לא הצליח לגרום לשיפור במצבו של בית החולים יוספטל. הוא לא הצליח לגרום לזה שהעיר הזאת, למרות שכולם מחזיקי תעודות זהות כחולות, כולם משלמי מיסים כחוק, כולם עושים מילואים, הם עדיין נזקקים לאותו עורק חיים שבלעדיו, כמו שאתה אומר בעצמך, אין אלת. אז בואו אני אספר לך כדי שנדע כולנו. ב-2004, בשנתי הראשונה, אם תרצה השנייה, כראש עיר, מנכ"ל קופת חולים כללית, קראו לו זאב וורמרנד, הוא החליט שהופכים את בית החולים יוספטל לחדר מיון קדמי. אז עמד בראש משרד הבריאות דני נווה, השר. ואני יצאתי בהתנגדות חריפה מאוד על ההחלטה הזו, כולל בהפגנות, והצלחנו לעצור את הגזרה של אותו מנכ״ל, ומאותו יום החל תהליך מתמשך של שדרוג בית החולים יוספטל. הגענו לטופ של היכולות שלנו, ולכן, אחרי מאבקים קשים מאוד, יושבת עכשיו הצעת חוק שמונחת על שולחנה של כנסת ישראל. אם היינו במשילות קצת יותר נורמלית, אני יכול להניח שהצעת חוק כבר הייתה נדונה לפני חצי שנה, כי העמידו אותה גם אלי אלאלוף וגם עוד חברים, יעל גרמן ועוד חברים טובים שהבינו כמוני, אחרי שהסברנו להם, כולל תושבים מתוך העיר, פוליטיים ושאינם פוליטיים, שיש כאן מצב שמצריך טיפולים רפואיים איכותיים, אין שום סיבה בעולם שתושבי העיר אלעד לא יקבלו טיפולים רפואיים ובכל איכותיים. ובכל זאת, זה לא היה הקרב שלכם. זה היה הקרב... הקרב שלכם הוא על שדה דוב. אתה מכיר בעצמך את הכינוי, רואי, זה לא יוסף רואי, טל, רואי, זה יוסף זל. רואי, אני חזרתי ואמרתי לך... זה מקום אני, שאנשים אני מגיעים אליו לא במצב אחד, מאוד, לא, והמצב לא, לא, שלהם מוחמר. אני מאוד לא אוהב את הכינוי הזה, אני חושב שכינוי ציני, מקבלים בבית החולים יוסף טל טיפולים, עשרות אלפי אנשים והטיפולים הם טובים, בית החולים לא יודע לתת מענים לכל נושא. צריך לזכור, מדובר בית חולים עם 70 מיטות, בית חולים שלגייס רופאים זה משימה מאוד מאוד קשה, ולכן מאז הפגנה ב-2004 ועד היום הובלנו הרבה מאוד מהלכים, כולל שיפוץ בית החולים, כולל גיוס רופאים מומחים, ולא מספיק הדבר. ולכן מונחת עכשיו, אני מספר לך, עובדים על זה קרוב לשנתיים, הצעת חוק שאם והיה והיא תאושר בכנסת הבאה, כך אני מאוד מאוד מקווה, אז היא יכולה להביא לעדנה בעניין הזה. זאת אומרת שהתושבים האלעתים יקבלו טיפולים. ואני אתן לך דוגמה. באלעת, נכון, להיום אין צינטורים. אמר ממלא מקום שר, סגן שר הבריאות הנוכחי, מר ליצמן, הרב ליצמן, שלא עולה על הדעת שבעיר מתוקנת לא יהיה בית חולים שיודע לתת את המענה הכל כך חשוב הזה. ובחנו, ראו ובדקו, ואמרו שאין הצדקה. משום המספרים הקטנים, אמרו לא יבוא לכאן, לא מצנטר, ולא כל הצוות הסובב אותו, משום שהמספרים הם קטנים ולא מצדיקים, וגם החולה עצמו לא ירצה לקבל טיפול מצוות שהוא לא צוות מיומן. ולכן התקבלה החלטה שמעמידים מסוק כדי שנוכל להיות מדולגים לבית החולים סורוקה. נכון. לצערי הגדול מאוד, החלטה קיימת, חתומה וחלוטה. אבל משהו בדרך מעכב. אני יכול לקחת הרבה מאוד אחריות, ואני ראש עיר שלוקח המון אחריות. אבל יש דברים שאני לא יודע לעשות אותם. אני מודיע שמיד אחרי המאבק... אני אקשה. בבקשה. יכול להיות שזאת מלחמת העצמאות האמיתית של העיר אלעד. שדווקא כשיסגרו את שדה דוב, העיר אלעד תצטרך להתמודד עם כמה מהקשיים המאוד מורכבים שיש לה, שיכול להיות שביכולת הזאת של ה-50 דקות הגעה, מספר רב של טיסות ביום לצפון תל אביב, יכול להיות שהבעיות האלה, אתה יודע, אפשר היה קצת להחביא אותן. אני מאוד מודה לך על המבחן בגרות שאתה עושה לנו, אז אני רוצה להגיד לך, הוכחנו כבר שאנחנו מאוד מבוגרים בהתנהלות שלנו. לא בכדי, שוב, לא בכדי תושבי העיר אלעד בחרו בי בפעם הרביעית לפני חצי שנה. כנראה שהם חושבים שיש כאן הובלה שהיא הובלה שהיא טובה להם. הם יושבים אנשים אינטליגנטים, לא טיפשים. אני רוצה להגיד לך שאל נא תבחנו את הבגרות שלנו על חיי עיר. אין לי שום בעיה, אין לי שום בעיה. יש כאן מתווה, שהוא מתווה ארוך שנים, שמראה
שיש פתרונות ארוכי טווח. אבל מה יקרה בסגירתו של שדה דוב? הרי זה הפעולה היא פעולה שהתוצאה שלה היא בלתי הפיכה. ברור לך שאם סוגרים את שדה דוב, אין שדה דוב. זה לא איזה מין... גם ברור שיכולתם להיערך לזה שנים על שנים, ובמקום זה אתם משקיעים את המאמץ, לא בלהיערך ליום שבו הדבר הזה יקרה, ויכול להיות שהוא יקרה ויכול להיות שהוא יידחה, אתם משקיעים את כל המאמץ רק במעבר. אז אני מוחה. השאלה אם יש פה אחריות ציבורית, גם שלך כראש עיר, שאתה לא נערך ליום שאחרי, אתה רק אומר, היה לא תהיה. ממש לא. אני רוצה לספר לך שלפני הרבה שנים אני ביקשתי מראש ממשלת ישראל, מר בנימין נתניהו, לעמוד בראש ועדה שעניינה העיר אילת, משום חשיבותה האסטרטגית של העיר אילת. לשמחתי הגדולה, ראש הממשלה קיבל החלטה שהוא יעמוד בראש צוות, ואכן התיישבה הוועדה בראשותו עם 8 שרים, וקיימו דיונים על פי נושאים שאנחנו הבאנו, וכולם נושאים אסטרטגיים. אני מאלו שיודעים לדחות את הסיפוקים המיידיים שלו, ואני מאלו שיש לו יכולת לראות בראייה חזונית, ארוכת טווח. המשפט, באין חזון יפרה עם, זה משפט שמלווה אותי מהיום שנכנסתי לחיים המקצועיים. וכך, זו התפיסת עולם שלי. וראש הממשלה קיבל החלטה, ותקשיב טוב, וחשוב שנבין, בינואר 2012, לבקשתנו, אחרי שנתנו נתונים, להקים צוות ולבנות תוכנית אסטרטגית לעיר אילת, שבוחנת את כל הנושאים שאנחנו חשבנו שהם נושאים שישפיעו באופן משמעותי על איכות חיה של העיר אילת, וישדרגו אותה בכל המסלולים, חינוך ובריאות ותעסוקה וכלכלה, כל הנושאים. שורה תחתונה. שורה תחתונה, הוקמה באה חברה ששילמו לה הרבה מאוד כסף, PwC, עשתה עבודה שמבחינה מתודולוגית הייתה עבודה מדהימה ויפהפייה. העבודה הזו הונחה... אתה אומר, המצגת הייתה מרהיבה. לא, עבדו על זה עבודה נפלאה. יש לה גם ערכים שקליים, והעבודה הזו מונחת על שולחן מנכ״ל משרד האוצר להיום, כאבן שאין לה הופכין. תשאל למה? כי פתאום אמרו, מאיפה נממן את זה? אני אמרתם, חבר'ה, את הדיון הזה ביצענו ביום הראשון שיצאנו לדרך. אני זוכר את התאריכים. ודובר שזה יבוא מכסף... זה לא עזרה לך, קרבה פוליטית, והעובדה שאתה חבר ליכוד... אני קרוב, אני הכי קרוב, אני הכי קרוב לאשתי, כן? אני למדתי שקרבה פוליטית יש לה טווחי זמן קצרים. אבל נעזוב את זה. למרות שיש לי הרבה חברים בכל המפלגות, אני לא מזמן, עד לא מזמן הייתי חבר מרכז הליכוד. אתם יודעים את זה. עכשיו אני רוצה להמשיך עם תוכנית האסטרטגית, רק כדי שנבין. התוכנית מונחת, ואמרתי להם, מה עם הכסף? אמרו, לא נוכל, תביא לנו את זה מהמעם שנגזור לך. אמרתי, אבל היה סיכוי עם שר האוצר די היום, שלא נוגעים במעם. יש כאן תחבולות, יש כאן תעלול, ואני אגיד לך יותר מזה, רואי. כתוצאה מהתוכנית האסטרטגית, נושאים שנמצאים על סדר היום, והם מוסכמים, תקועים. למה? כי אותם משרדים, חכה רגע. בוא נמתין לראות מהם תוכנית האסטרטגית. אני אספר לך ש3 שנים דברים תקועים בגלל אותה החלטה שכל תפקידה היה לשדרג את העיר אילת. מאיר יצחק הלוי, הנאמנים שמונו על ידי בית המשפט לסוגיות השטח הגדול, והם הנהנים, חלק מהנהנים, ומייצגים את מי שיהנו מפינוי שדה דוב, הם, איך נאמר, הלכו על הברכיים שלך השבוע, פרסמו מודעות עמוד בעיתונות הישראלית, והם אומרים שם, אדוני ראש העיר, תבין, זה נגמר, הקרב נגמר. עכשיו, בכל הכבוד, תתרכז בלשדרג את האיכות של החיים של התושבים שבחרו בך, את האיכות השירות הרפואי, והם הפכו את זה לקרב אישי. רוצה להגיד לך, רואי, אתה תופתע. אני חושב שהדרישה של ה... הקבוצה הזו, הדרישה, היא דרישה לגיטימית ואפילו צודקת ונכונה. אין לי בעיה איתם. אני חושב שזה מפתיע אותך. אין לי שום בעיה עם אנשי הגוש הגדול. אומרים, זה זמן למנהיגות אמיתית ואחראית. לא, תן לי, אני רוצה להפתיע אותך. תראי, המנהיגות שלך עכשיו לא אמיתית ולא אחראית. כן, אני נותן לך אמירה מאוד ברורה. אני חושב שהדרישה של הנאמנים לקבל את השטחים, אני חושב שהיא דרישה נכונה. אין לי שום בעיה. נגיד לך, מה קשה לי בצד האישי ובצד הענייני? אתה יודע, קמתי ביום שני בבוקרו של יום, אני מקבל, יש לי תוכנה כזו, אני מקבל את כל העיתונים, וראיתי ב4 עמודים, פותח ידיעות, אני רואה עמוד שלם, מאיר יצחק הלוי מככב. עמוד שני, בעיתון מעריב, בעיתון ישראל... אתה רואה, ואחרי זה אומרים שהפרינט מת. כן, תקשיב. 4 עמודים, השקיעו אותם 5 אנשים, כן? בלהבאיש את שמי, בלייצר, לנסות לייצר לי דה-לגיטימציה. אתה מדבר על ראש עיר עוד פעם, אני אחזור על זה פעם רביעית. ראש עיר שנבחר בבחירות דמוקרטיות. בפעם
הרביעית, על ידי תושבה, באחוזים יפים, יש לומר, בסיבוב השני, ויושבת פה קבוצה, שחמישה, לא מאיר יצחק הלוי נעלב, אני חושב, אני דיברתי על זה עם חיים ביבס, אני חושב שזה בעיה בדרך של המדינה הזו. כן, אני רוצה להגיד לך מה היה לי קשה. יושבים פה אנשים, באדנות ובפטרונות בלתי נסבלת. זה מין שוויץ ואליטיזם. מעצם העובדה שהם יכולים להוציא עליי, ראש עיר נבחר במדינת ישראל, שכל מה שאני עושה זה מייצג את תושביי. אין לי לא נכסים, ואין לי לא שקלים, ולא יושבים סביבי 100 מיליון שקל, רק רווחים של העסקאות הללו. ויושבת שם קבוצה אליטיסטית, פטרונית, עם אדנות, תסלח לי, חולנית, ומבקרת אותי ברמה הבין אישית, נראה לך הגיוני? זה פשוט פעולה שמישהו היה צריך להוקיע אותה. אני דרך אגב מופתע שאנחנו לא מוקיעים אותה ברמה, לא, אז מה זה בעצם? מה זה בעצם? האשכנזים של צפון תל אביב מסתלבטים על התימנים האלה? תראה, יכול להיות שיש מי שחושב שהאלה הדרומים, כן, יש להם איזה, אני לא יודע מה, נחיתות. אתה מדבר עם ראש עיר, שזוכה פרס חינוך במדינת ישראל, אתה מדבר עם ראש עיר שפעם שלישית השנה קיבל פרס חינוך במדינת ישראל, אתה מדבר עם ראש עיר שהוציא תוכנית עיר ללא אלימות, להעביר העולם והפכה להיות תוכנית לאומית, אתה מדבר עם ראש עיר שפינה 200 דוכנים, מה שלא עשה אף ראש עיר, אתה מדבר עם ראש עיר שאלה את העיר שלו מאשכול סוציו-אקונומי 5 לסוציו-אקונומי 6, אתה מדבר עם ראש עיר שהכניס את המפרץ שלו להיות אחד מ-42 המפרצים היפים בעולם, וכן הלאה וכן הלאה, ואני לא במערכת בחירות עכשיו. יקומו חמישה אנשים הללו בסוויטו שהם יושבים ויבקרו ראש עיר במדינת ישראל ברמה הבין אישית, לא ראוי. אין לי שום בעיה עם דיון ענייני, מקובל עליי, מכובד בעיניי, וזה בסדר. אבל לעשות על אתה יודע, אני שואל, תגידו מה קרה, השתגעתם? לא היה מספיק בעיתון ידיעות אחרונות, 4 עמודים, זה המון כסף. אתה יודע, אני מזכיר לי את הסרטים, את המערבונים עם המבוקש, אתה זוכר את זה? כן. ושם, שמו שם על הראש שלי. שמו עליך וונטר. שמו על הראש שלי חתיכה. יכול להיות שהם בונים אותך. מה יכול להיות? יכול להיות שהם בונים אותך. בסוף, אתה יודע, ראש עיר. נכון, מאז 2003, אבל של עיר קטנה בפריפריה, פתאום הופכים אותך לחצי גיבור. אם היו מקשיבים לי, תקשיב טוב, אני כבר, אני נפגשתי... יכול להיות שזה עושה לך טוב. אני נפגשתי... הם ייתו את השם, נכון? אני נפגשתי איתם. ואני אמרתי, אין לכם בעיה איתי, האמינו לי. אתה רוצה שאני אפתיע אותך? מישהו גם מדרבן אותם שהוא מישהו מוסדי. בוא, שלא נתבלבל. כי אם אתה בוחן, אני אסביר... בוא, אתה רומז לקונספירציה. מי המוסדי? בוא, תן לי להגיד לך. בוא, אני אגיד לך, כל מי שמכיר אותי יודע שאני מאוד מנומס, אני מכבד את האנשים, אני לא משחק משחקים אישיים, ואני גם לא סוגר את הרצובות לשוני. אני אומר הכל. אז אני אגיד לך כך, לי אין בעיה עם אנשי הגוש הגדול, אני טוען, גם הצעת החוק באה ואומרת, חבר'ה תתקדמו, יש היום הצעת חוק, אני מניח שאתה יודע, שבעצם אומרת לאנשים, אתם נמצאים עכשיו בשלב של מה שנקרא תוכנית בהפקדה, מדבר איתך איש יושב 26 שנה בוועדות תכנון, אז אני יודע על מה אני מדבר, בשונה מהרבה מאוד אנשים שאין להם מושג על מה הם מדברים. יושבת עכשיו תוכנית בהפקדה, נמצאת בשלב של התנגדויות, מה זה אומר? דרך אגב, רק שבוע שעבר אפשרו עוד חודש הגשת התנגדויות. עכשיו, זה שלב ראשוני. זה שלב ראשוני, שנבין, שעדיין מדברים על היבטים מתאריים. הבדיקת ההתנגדויות, תקשיב רואי, משחה יהיה גם אם יעשו את כל ההתחכמויות, וירוצו מהר, ולא נתנגד, תהיה משהו בסדר גודל של 2-3. אחרי זה צריך לשבת ולהכין את התוכניות. אין תוכניות. אני חוזר לתשובה שלך. אתה אומר, יש שם גורם מוסדי. ברור. ברור לגמרי, מעודד אותם. שמממל, תדמל. לא, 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 לא. אמרתי, שאומר להם, תצעקו. מי? מנהל מקרקעי ישראל, אומר להם, תצעקו. ככל והם יצעקו יותר. זה שכפוף למשה כחלון. ככל והם יצעקו יותר. החבר'ה, המוסדיים יקבלו יותר, נכון? איומים, 12 מיליארד. אתה יודע, כשאני התחלתי את המערכה, זה היה 6 מיליארד. כל חצי שנה זה גדל במיליארד. שופי הנדלן בתל אביב גדל. לא, אבל אני שואל, אולי מישהו פעם יסביר לנו
מאיפה 12 מיליארד? מה שראינו השבוע, מה שראינו השבוע בפרסומים, שהיועץ המשפטי לממשלה חושש מחזרה של הממשלה מההסכם, שאודי אדם, מנכ"ל משרד הביטחון, מזהיר בחדרי חדרים בפורומים סגורים. כמה מהדברים האלה להערכתך מבוססי ספינים תקשורתיים, ונגיד שני הצדדים נותנים פה בספינים התקשורתיים באמת מכל הלב, כמה מזה מבוסס עובדות? אני אגיד לך, אתה יודע, אני מאחר ואני למות קרבות אנוכי. היה לי הקרב הגדול שהיה לי, זה היה נושא של דוכנים, עשיתי פה פעולה שהייתה פעולה מאוד מאוד משמעותית. לא זוכר, לא זוכר מאבק שבו הספינים רצו בצורה מטורפת, כמו מחזירים עכשיו את שדה התעופה הישן, כמו וכמו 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 וכמו, מחברים אותי. יש פה הרבה כסף על השולחן. יפה. לכן אני בא ואומר, אני מאוד מכבד את הכסף של המדינה, ואני חושב שצריך באמת באמת להגן עליו ולשמור עליו, ודאי וודאי כשהמדינה נמצאת לא במצב טוב. אנחנו באים ואומרים לאנשים הללו, חבר'ה, תתקדמו. לא אומרים להם לא, אני רוצה שיהיה ברור, זו אמירת ליבה בדיון הזה. לא, אתה אומר, אני רק רוצה לקנות עוד זמן, אני עוד רוצה, לא, אני רוצה לקנות זמן כדי שימצאו לי ולתושביי חלופות ראויות להגיע, לקבל שירותי חינוך, לקבל שירותי בריאות, לעשות עסקים, להביא תיירים, זה מה שאני רוצה. אומרת חברת מועצת העיר, תל אביב יפו, סיגל ויצמן, היא אומרת, מאיר יצחק הלוי לא אהב שמטוסים נחתו מטרים ספורים מהראש של התושבים שלו, אבל ממש לא אכפת לו שהמטוסים האלה מזהמים את כל האזור שאני מגדלת בהם את הילדים שלי, מרחק 100-150 מטר מעל אשכול גנים שנמצא סמוך לשדה דוב. שמעתי את הטענה הזו מהגברת, ואני תודה על השאלה. תראה, אני אשיב לך פעמיים. יש פה סטנדרט כפול. אתם את שדה התעופה הוצאתם מתוך אליי. אחרי שישמע אותי, אתה תגיד שאין כאן סטנדרט כפול. בוא נתחיל, אלף, אני מאוד מודה לאלה שנותנים לי את הקרדיט על כך שבזכות הבל פיו של מאיר יצחק הלוי נבנים שדות תעופה. סבבה, ארבעה עמודים, אתה יודע, הפכו אותי להיות ראש הממשלה, ואני לא. גם אין לי שום כוונות כאלה. שדה התעופה רמון, קודם כל שדה שנבנה על פי הצרכים האסטרטגיים של מדינת ישראל, משיקולים, שהם שיקולים בוריים, ביטחוניים, וכן על דרך אגב, תוך כדי המלחמה האחרונה, הוא עורך ב-300 מטר כדי שהוא ייתן מענה וחלופה לשדה התעופה בן גוריון. אם תפתח את תוכנית המתאר של העיר אילת, אתה תגלה, ותוכנית מתאר, זה מה שאמרת לך, בעין חזון היא פרה עם, אתה צריך להסתכל קדימה. תוכנית המתאר של העיר אילת, שמאושרת בשנה זו, בעצם כל הפיתוח האורבני העתידי מסתיים, אתה יודע איפה? בשדה רמון. כי כל אזור קיבוץ אלות, שם תיבנה השכונה החדשה שלנו שנקראת שכונת רודד, שכונה של 5,000. 5,000. יש לזה ביקוש, מישהו רוצה? בוודאי, אבל זה כבר התוכנית נמצאת עכשיו. הפלח הראשון, אמרתי לך, אני מסתכל רחוק, אני לא מסתכל מאחורי אף. אני רואה את הנכד שנולד לי, לפני שבועיים אני רוצה לבנות לו את החיים בצורה הטובה ביותר. לא מסתכלים על מחר. אנחנו צריכים לדחות את הסיפוקים המיידיים שלנו. זה כלל בניהול שהוא ניהול איכותי בשונה ממה שחושבים. מה אתה עונה למי שאומר? אבל תן לי רגע להמשיך. את שאלת שאלה מצוינת, אני רוצה להשיב לך. עכשיו, אם אתה תבחן את מה שקורה לאורך הצד המזרחי של הכביש, אתה תגלה שיש שם רצועת אטרקציות, יש שם פארק מים, יש שם פארק לתעשיית מזון מהים, יש שם קניון נוסף, ובצד המערבי אתה תגלה שכונה ענקית עם מרכז מסחרי ותשתית לרכבת ישראל בעזרת השם. אתה עכשיו, מאמין לדבר הזה, אתה מאמין לרכבת לאילת. נכון. שהסינים יבנו עכשיו, וכל עכשיו, הדברים האלה. עכשיו, נתייחס גם לעניין הזה. עכשיו, כשאתה תנחת בעוד, אני מעריך, 10-15 שנים, זה הטווחים שמתכננים עיר לאנשים, אנשים רציניים, אתה תנחת בשדה רמון ובעצם אתה תיסע בתוך שטחי העיר אילת, וקצת משטחי המועצה האזורית חבל אילות, ואתה ברצף אורבני. לכן כל האגדה הזו היא אגדה מופרכת. אני מגיע לשדה ב-13 דקות נסיעה מהבית שלי, ואני גר בחלק הדרומי של אילת. אז אני מציע להסתכל, להכיר את העובדות ולראות אותן כהווייתן. אז בוא נמשיך ללמוד. ולגבי הגברת, אני רוצה להגיד לך, רואי, אתה נמצא בשדה דוב, יש שם בניינים ליד. יש או לא? עניינים קרובים מאוד. מאוד. תגיד לי, אני שואל אותך שאלה. אתה מדברת על מסרים כפולים. תקלה אחת בנחיתה. אתה מדבר על מסרים כפולים. וזה מבלי פליטת מזהמים. אבל אני מדבר איתך על מסרים כפולים. וכמה זמן ייקח לנקות את כל הדלקים שנשתכלו. אני עונה לחברת המועצה עכשיו. אותם בניינים שנבנו, השדה היה או לא היה? היה. התשובה היא כן, אל תשיב לי. אז אני אומר, מה קרה? דמיינו שהוא יפונה.
אז אני אספר לך עוד סיפור שאתה יודע. רגע, עוד כמה אגדות. עד שנת 2007, עד שנת 2007, אף אחד לא ידע שאתה... מאיר יצחק הלוי עוד כמה אגדות. מה שונה, עם כל הצער וההתמודדות, חולה אונקולוגי שטס לשדה דוב וצריך להגיע לאיכילוב, מאשר חולה אונקולוגי שטס לנטבג וצריך להגיע לטיפולים בבית החולים תל השומר. מה ההבדל? אני ממש לא רוצה להיכנס איתך לדיון הזה, ואני רוצה להגיד לך למה. אני ראיתי אתמול את הכתבה המזעזעת בטלוויזיה שעשו בחינה, כן? על מה יותר לאיכילוב וכל מיני כאלה. אני לא צריך. אני, שנייה, אני בושה וחרפה. למה? אני אגיד, אני אסביר לך, אני אסביר לך גם למה. שמת את החולי סרטן בפרונט. זה נושא שבאמת מכעיס אותי. אני אסביר לך למה. גמרו לספסר באדמות של שדה דוב, מתחילים לספסר לי בחולים שלנו. אתה שמת אותו בפרונט. עוד מעט, שנייה. אתה, זה הייתה החלטה שלך בקמפיין. אני שמתי אותו, לא. אני אגיד לך גם למה. כי עוד מעט תתחילו להגיד לי, אנשי הגוש הגדול, שזה חולה לוקמיה, צריך לפנות אותו לשם, והוא חולה סרטן האור, וצריך לפנות, זה פשוט בושה וחרפה. עכשיו אני אגיד לך, אני לא אמספר איתך, בטח לא בשידור, כמה אנשים מקבלים אשפוז וטיפול באיכילו וכמה בתל השומר. אני שואל, אם כבר רצית לעשות בדיקה, ובזה אני מבקש לסיים את העניין, אם רצית לעשות בדיקה, למה לא בדקת מבית החולים שאליו מופנים הכי הרבה, מהחולים, דרך אגב הוא איכילו, אני אגיד לך למה, כי התשובה הייתה ברורה מאיפה יותר קרוב, לנחות. לכן יש כאן ציניות בצורה המאוסה ביותר. אני חשבתי בעיני החולה שמסתכל על התוכנית הזו, הוא הפך להיות שחקן, בתוך הספינים האלו שעליהם אתה מדבר. מי שהפך אותו לשחקן זה הקמפיין התקשורתי. לא, מי שהפך אותו לשחקן זה מי שרוצה לתת לו תשובות. בשלוש הדקות שנותרו לנו לרעיון, הנה כל מה שטוב בשדה דוב. אתה עולה, אתה יכול להיות אפילו עם בגדיה מתחת לבגדים. תוך 45 דקות, אתה בעיר הקיץ המרכזית של מדינת ישראל. אם החדר שלך מוכן טוב, אם החדר שלך לא מוכן בבית המלון, אתה כבר עם בגד ים, אתה יכול להיכנס לבריכה, תוך שעה מהרגע שהיית בצפון תל אביב, אתה יכול להיות במים. זה כל הכיף. מדינה קטנה בסופו של דבר. יכול להיות שצריך גם להגיד את הדברים ביושר, שמהרגע שאין את נתיב התחבורה הזה, עם המחירים המופקעים של אילת, ועם בעיית האטרקציות של אילת, אין לעיר שלך מה למכור, לא מול פפוס ולא מול קרטים ולא מול רודוס, כי לטוס הרבה זמן, אפשר גם למקומות אחרים. אתה יודע שניו יורק טיימס לפני חודשיים, הגדיר את אילת כאחד מעשרת היעדים הנחשקים. אתה יודע את זה, אני מניח שראית את זה, עשינו על זה חתיכת עבודה. הם לא משלמים את המחירים. אז תקשיב, אז מה שהניו יורק טיימס יודע, אני מניח שגם אתה ואנחנו צריכים לדעת. זה דבר אחד. הדבר השני, אין ספק, שתעשיית התיירות היא תעשייה ששדה דוב חשוב לה מאוד. היא לא תשרוד את זה. ואני, שנייה, אני רוצה להגיד לך משהו. אתה יודע שכשבוחנים עכשיו את הכיתון בטיסות, בוא נלמד את הנתונים. אז קודם כל שתדע, משדה דוב טסים בשנה כמיליון אנשים. זה פחות או יותר, הכמות. שברור שהם מזינים את תעשיית התיירות באופן מאוד מאוד משמעותי. אתה יודע מה גרם לכיתון בשדה רמון? הכיתון מהמראות שיצאו מבן גוריון, כי אנשים לא רוצים להיות בבן גוריון. נגיד עוד משהו. אולי אנשים לא רוצים לחכות גם חצי שעה עד שהם יגיעו לעיר אילת, אבל לנו... לא, אבל אין את זה, זה לא נכון. לנו קצת נגמר הזמן. מאיר יצחק הלוי, ראש עיריית אילת, תודה רבה שבאת אלינו לערוץ כנסת. עד כאן המדד, אחד על אחד, תודה לטל בוסידן על התרגום לשפת סימנים. עוד כנסת, עוד כלכלה, עוד סוגיות מוניציפליות, גם בשבוע הבא אנחנו ניפגש. We'll be right back.